חברים יקרים, אנחנו כאן בבייביסטאר יוצאים במגוון מטורף במחלקת הבטיחות. כל הכיסאות של ברייטקס, כולם כולל כולם, המע"מ עלינו חברים. מבצע באמת חסר תקדים. אני רוצה לתת לכם עוד טעימה קטנה כזאת ממה שיש לנו בעצם. יש לנו את הכיסא של הקוסקו סינרה מגיל 0 עד 18 קילו, כמובן כולל איזופיקס רק ב-249 שקלים, מגיע במגוון צבעים. ממליץ לכם להיכנס אלינו לסניפים, לקבל ייעוץ. וכמובן התקנה ממתקין מוסמך, או להזמין דרך האתר ולבוא אלינו לחנות לקבל את ההתקנה. חברים יקרים, הבטיחות שלכם בידיים שלנו.